הם אמרו כל ליצנות אסורה חוץ מליצנות עבודה זרה. וממוצא דבר אתה למד שהליצנות החמורה ביותר זה ליצנות מעניינים דקדושה, מאבות הקדושים, משה רבינו, מכל העניינים העליונים והנשגבים שמפיהם אנו חיים, ושעל ידם זכינו לחזור פה לארצנו הקדושה, בזכות אברהם, יצחק ויעקב, בזכות האימהות הקדושות. ולמעלה מהכל זה חס וחלילה לעשות ליצנות מרבונו של עולם, השם ישמרנו. ואנחנו קוראים לכולם להביע את כאבם ביום שני הקרוב, בעזרת השם, מזה שיש סדרה שעכשיו כל עיסוקה זה לעשות ליצנות מעניינים בקדושה. נכון, יש כאלה שיגידו שאנחנו לא מבינים בדיחה ואנחנו לא מבינים הומור. כשנצחק על אמא שלהם או על איזה חיסרון שלהם, הם יקפצו עד לב השמיים. המקום שצריך לקפוץ עד לב השמיים זה אם פוגעים חלילה על ידי משהו כאילו הומור, הוא באמת ליצנות שמרוקנת, מרעילה בניינים של קדושה, וזה כל מי שמביע את הכאב הזה אשרה ואשרי חלקו.